שתיים ונכנסים, מיישרים את השוקיים ידיים בפנים ולנשום. עכשיו מה לא לעשות? נסתכל לצד שמאל, לצד ימין ולחץ, לא עושים את זה, בסדר? להיות מרוכזים, קדימה. עכשיו לפעמים אני רואה את זה, לא לעשות את זה, נכנסים אותו זיק עד הסוף, הגוף בפנים, יושבים. עכשיו לאט לאט עם הזמן אנחנו רוצים שהכתפיים יהיו בתוך המים ככה. גם לפעמים רואה זה שהברכיים בחוץ, אז לנסות להשחיל את הגוף פנימה ככה. יש לכם אופציה לצאת מתי שאתם רוצים, אני לא מחזיק אתכם בפנים, אתם פשוט תמיד בוחרים להישאר, כן? רוב האנשים פשוט בוחרים להישאר. נשים יד חזקה על האמבט, תוסיק זז קדימה, האצבע, האצבעות סוגרות את האף, הפה נסגר, תוסיק זז קדימה, רגליים עולות והראש הולך אחורה. אני מדגים.